אז מה קורה חברים? גם קוצי בעוד סרטון חדש, והיום פורטנייט! עונה חדשה, הצ'פטר הראשון חזר. הנה אנחנו יודעים לעשות... מה טריו? מה עשיתי? אנחנו יודעים לעשות סולו של פורטנייט רגיל, ובואו נתחיל את המשחק הראשון. כן, let's go! הנה אנחנו מתחילים משחק ראשון. אוקיי, בואו ננחת. אני אומר משחק ראשון, אני אומר טילטד. יאללה, בואו ננסה לשרוד בטילטד. הנה משחק ראשון טילטד. בואו נקווה ששומעים והכל טוב ושהרעש של הפורטנייט הוא לא חזק מדי. אחר כך נראה בהקלטה חזק מדי. כן, הנה אנחנו עוד רגע בטילטד. בואו נלך פה למגדל שעון. אתה מת. רק שלא יקוס. הנה צ'ק צ'ק והטקטיקל. וסקארל. צ'ק צ'ק, טקטיקל, סקארל. אימפולס. הופה, הרבה דברים חדשים חזרו למשחק. אמור להיות גם סוג של עונה חדשה. רגע בוא נשים מיניז. נראה לי כאילו אמרו כל שבוע, וגם אמרו שבשעה 3 גם יהיה כאילו עוד עונה. מה זה? איזה פורט. מה זה? טוב, מי שיודע מה זה תכתבו לי עכשיו בתגובות. מי שיודע מה זה הנשק הזה. אוקיי. אוקיי, אני יודע מה זה הנשק הזה. לא משנה, אתם לא צריכים לכתוב כל נשק לסף, כל הכבוד לו. שימו סאב, שימו לייק, ואנחנו במשחק הראשון בואו נחפש פה אנשים. אין סיכוי שאנחנו בטילטד ואין פה אנשים, נכון? מסכימים איתי? יפה. בואו נשים פה איזה ביג 2, 1. בוא נראה איזה משהו טוב. היה רגיל גם חזר למשחק, אבל נוציא את הסקארל, הסקארל לא הכי טוב. זה גם לא סתם סקארל, זה סקארל מושתק. הנה יש פה גם איירדרופים. הנה יש פה מיניזים ויש פה גם עוד טבעה. יש פה רעש של טבעה, נראה לי שזה מעליי. הנה כן, זה היה פה מעליי. הפעם חזר למשחק, אבל אני אוהב את הטקטיקל, הטקטיקל הכי טוב לי. כאילו הכי כיף לי עם הטקטיקל. הנה, האיירדרופ שלי פה. בוא ניקח אותו. אני לא כל כך רוצה את ה-RPG עכשיו. זה נראה לי עומד פשוט כאילו לזרוק לי פה את המבצר. לקחת RPG, שיהיה לי. באופן כללי כי RPG זה טוב. אחלה RPG. בוא נראה איפה האנשים. הנה שמה, יש יריות שמה. דווקא כשאני אסתכל על יריות, ושאני לא מסתכל יש. הנה יש פה. פוקו 22, שיהיה איזה. ושם אחד היה. והנה, שם גם עוד אחד.
בואו נתקדם רגע לשמה. הנה פתחתי עוד אזור חדש במפה. אם זה חזק לכן אנחנו נכתוב בו תגובות. פה מישהו הרג מישהו. נראה. פה אנשים, היו פה אנשים. כמו שאתם זוכרים מה שראינו. היו פה אנשים. הנה. יש שם בן אדם. פוגע 27, 80, מת. נייס. אני פה. איזה יופי. באתי אליו, פרצתי אותו מאחור, כן, אני פה. הנה, יש פה עוד אחד. פוגע 78. מת. נייס. הנה, אוקיי, כל הלוט. בואו נתחבא פה רגע, נשים את הצ'ק צ'ק. נתק את הגיסאים, והנה הוא סיים, וניקח לנו פה עוד צ'ק צ'ק. שיהיה לנו עוד אחד. אני אקח את זה, זה נראה לי יותר טוב. יש פה רוע של אופנוע, טרקטור כזה, הנה. הנה יש פה בן אדם. 14, 29. לא, אני מת. טוב, אז נתראה חברים במשחק הבא. אוקיי, אז הנה אנחנו במשחק השני. אופי. כמובן לברוח מהקופירייט על המשחק השני, והתחלנו. הנה עכשיו במשחק הזה אנחנו נלחץ בריטל רו. כי טילדד, כמו שאתם זוכרים פעם קודמת מתנו, אולי לא מתנו בטילדד אבל מתנו. עכשיו אנחנו בריטל. הנה עכשיו אנחנו נוחתים בריטל, סתם כי בא לי לנחות בריטל. למה נחות בריטל? בא לי לנחות בריטל. לא, אין כאילו שאלות בכלל. הנה נחוץ פה, סקארל פה, לאייר כאילו. הנה נפתח לי ריטל. הופה. מקווה לעלות את הסרטון אותו יום מה שבתוך הארץ. יש מלחמה עכשיו בארץ. יו. רגע. סקייטבורדים חזרו למשחק. אני כאילו משחק מהסוני, אני משחק. הנה בואו נחפש את הבן אדם הזה פה. היה פה בן אדם, נכון? אתם ראיתם? היה פה בן אדם, הנה הוא. הנה בואו ניקח טקטיקה. יותר טוב. לא, אני מת. תראה במשחק הבא. אוקיי, אז הנה חזרנו עכשיו לעוד אחד. אני כבר לא יודע כמה משחקים כבר. כמובן שנברח פה מכל האנשים שרוקדים. ונתחיל. ועכשיו בוא נלך לפלזנט פארק. פלזנט פארק, למה לא? אחלה של פלזנט פארק. אני רואה שקרה שם משהו בלוט לייק. איזה אי שנהיה באמצע. נלך שם אולי משחק הבא. לא יודע. או שכן, אבל לא נראה לי שעומד להיות פה ניצחון. הסרטון, אולי סרטון הבא או סרטונים הבאים יהיו להיות ניצחון בפורטנייט, או שזה בכלל יהיו להיות סרטונים אחרים. תגידו לי בתגובות איזה סרטונים אתם רוצים איזה משחקים אתם רוצים שאני אשחק. והכי חשוב, תשמרו על עצמכם, תושבי המרכז והדרום, תשמרו על עצמכם. אני גם תושב המרכז, אז כאילו יש לי גם כן אזעקות פה ושם, אז כאילו כן, שורדים. מה לעשות? אני גם תלמיד כיתה י' כך שלקראת גם בגרויות וכל זה, אז כאילו הנה אתם רואים שהרבה זמן לא על הסרטון, זה הסיבות שאין לי זמן. וגם במשחק מלחמה, אבל רציתי לראות לכם סרטון שיעלה לכם את החיוך.
כשפחות הולך לי קצת חיוך, למרות שאני לא יוצר תוכן גדול, אבל אני עדיין גם יוצר תוכן קטנים, יכולים לעלות סרטונים. מי שצריך שאלה וזה רוצה שאני אענה לו, סרטון הבא אולי נעשה שאלות תשובות. יש פה בן אדם. אז יש לי קרוס. יש פה בן אדם, אני צריך פאמפ. פגוע 21, עוד 21. מת. יופי, הנה לוקח את הטקטיקל שלו, את המבנה הגדול הזה שלו, את כל זה. נברח חזרה לבית. הבית הזה שפה, פתח את הדלת, סגור את הדלת, נשים את המיניז. נמלא חזרה חיים. ונלך להרוג עוד אנשים. הופה. נייס, הרגו לי אותו. אחד מת. בן אדם השני פה לא הרג אותי. טוב, אז כן חברים, זה הסרטון שלנו להיום. מקווה מאוד שנהנתם. אני חושב לשים סאב, לייק, פעמון ותגובה, ולשתף את הסרטון הזה חברים, שגם יראו שגוצי חזר לשחק. אז כן, אז זה היה כל הפעם. מקווה מאוד שנהנתם. זה היה פורטנייט, וגם שהחזירו את שתי המכוניות האלה. זה ראינו, זה גם ראינו בצד. כן, אז זה כל הפעם. מקווה מאוד שנהנתם. אז תוכלו לשים סאב, לייק ופעמון, ונתראה בסרטון הבא. אבל עד אז, יאללה, ביי.